חדשות ספורט, יום שישי, 7 בספטמבר. נבחרת ישראל תפתח את הקמפיין של היום בליגת האומות בשעה 22:45. שידור ספורט 5. נבחרת ישראל תשחק משחק חוץ מול נבחרת אלבניה. אחרי כן ישראל תמשיך את הקמפיין שלה בליגת האומות ביום חמישי, תאריך 11 באוקטובר, אצטדיון סמי עופר בחיפה, שעה 22:45. נבחרת ישראל מול נבחרת סקוטלנד. אחרי כן ישראל תמשיך את הקמפיין שלה בליגת האומות ביום ראשון, 14 באוקטובר, שעה 22:45, באצטדיון טוטו טרנר. נבחרת ישראל תשחק מול נבחרת אלבניה, וישראל תחתום את השלב הנוכחי, שלב הבתים של ליגת האומות, בתאריך 20 בנובמבר, יום שלישי, במשחק חוץ מול נבחרת סקוטלנד. כמו כן, נבחרת ישראל תשחק משחק ידידות בתאריך 11 בספטמבר, בעוד 4 ימים, משחק חוץ של נבחרת ישראל, משחק ידידות מול צפון אירלנד. אתמול בליגת האומות נפרדו גרמניה וצרפת בשוויון 0-0. אתמול במשחקי ידידות נס ציונה ניצחה 1-0 את הפועל תל אביב. כדורגל גמר גביע הטוטו יהיה בתאריך 26 בספטמבר במושבה בפתח תקווה בשעה 21:45. מכבי חיפה מול מכבי תל אביב. כדורגל, טובים הסיכויים שמוחמד גדיר ישחק בקבוצת בני סכנין. דודו גורש חתם בקבוצת ביתר ירושלים. דוד זאדה חתם בקבוצת מכבי תל אביב. אתמול במשחק ידידות בכדורסל ניצחה נבחרת ישראל את נבחרת רוסיה 93-71. עד כאן הספורט. להתראות.